הייתי בסך הכל בת 17. מאושוויץ מינו אותי לעבודה, מיין אותי לעבודה, בין 800 בוקרות הראשונות הייתי. יצאנו משם, מאושוויץ, הביאו אותנו למחנה, הכניסו אותנו למקלחת, שמהיום בצהריים ועד מחר בבוקר היינו בעדים עם מים חמים, לא לשבת ולא לשכב לשום דבר, עמדנו על הרגליים עד למחרת בבוקר. מחרת בבוקר הוציאו אותנו לאפל, לחצר, ועם ידיים למעלה עמדנו עד לפנות ערב, תיבדקו אותנו אם אין לנו פצעים, שהיה איזשהו שריקה, איזשהו פצע, סירקו אותה. בסוף הבדיקה, הביקורת, חילקו לנו חתיכות לחם והמיסו אותנו בתרון סגור והעבירו אותנו לשטוטהוף. שם היינו שבועיים, זה היה גם מחנה מוות. אחרי שבועיים מינו בחורות לעבודה. אותי סילקו 3 פעמים ללא עבודה. אחר כך הבנות צעקו לי, תברכי, תברכי, תברכי. אני ברחתי. פעם השלישית איזה גרמני תפס אותי. הוא הציל אותי ממש, הוא זרק אותי בין אלה שהולכים לעבודה. ביקש את השרייבר, זה שהיה כותב את המספרים, היה לנו מספר מבט פה ועל היד. היה לי מספר 39-8-19, זה היה מספר שלי. הוא רשם אותי ומשם לקחו אותנו לפראוסט על יד דנזינג, לעבודה קשה. עבדתי עבודה מאוד מאוד קשה. סחבנו שקיות מלט של 50 קילו על הגב. הולכנו קרונות מלבינים. אחר כך בנינו שדה תעופה, פיסלנו גם גינה של פירות, תפוחים, אגסים, אפרסקים. מה שהיה, גזר, הכל הלך החוסה, מפני שאם רצו להכין את השדה תעופה. ואנחנו היינו מאוד מאוד מרוצים מכל הדברים האלה, מה שיכולנו שם לסחוב ולאכול. כי אוכל, פעם אחת ביום קיבלנו צלחת אוכל. זה גם כן היה מורכב עם חצץ, היה סלק בפנים. בתוך האוכל, סלק עם עוד איזשהו ירק וחצץ, חתיכות קטנות של חצץ שיהיה סמיך, אבל כמובן שניינו את זה ולא אכלנו אותו, זרקנו אותו. עבדתי נורא קשה, הגיע חורף, לא היה לי נעליים. היה לי רק סמרטוט על הרגליים, קשור עם חוט. קודם בנייר של מלט שהיינו עושים מהשקיות של המלט, היינו מפרקים שקיות. בשקיות כאלה היינו עוטפים את הרגליים, כי סמרטוטים לא היה לנו. ומהשקיות האלה היינו עושים לנו גם סמלות. מתחת לשמלה היינו הולכים צד אחד, היינו עושים כאילו שרוול, כאילו העבודה, היו לובשים מתחת לבגדים כדי שהרוח לא יעבור דרך הבגדים. מה שקיבלנו, קיבלנו כל מיני צמדותים, מה שסחבו מאושוויץ, שחילקו לנו כדי שיהיה כאילו בגדי חורף. היה לנו סמלות עם פסים, אפור עם כחול.
לנו גם מאימצע, זה קצר, אבל קיבלתי איזה מעין אחום גדול. על הראש לא היה לנו שום דבר, והיה לנו קרחת. הלכו אותנו, היה לנו קרחת והיה נורא חם. את השמונה עשרה מיליתי במחנה עבודה. היה שם איזה חייל ששמר עלינו, שדיבר גם רומנית. אני דיברתי גם רומנית. כי לפני שהאונגרים נכנסו אלינו, זה היה רומניה. לקחתי את הקאפו ששמר עלינו, ששמרה עלינו, וביקשתי ממנה, תגידי לחייל, לשומר שלנו, שאני היום בת 18, שיסדר לי זוג נעליים, היא נורא נורא קר לי את הרגליים, היא הלכה וסיפרה לו, השומר בא אליי, התחיל לדבר אליי ברומני, ואני עניתי לו, הוא אומר, מה את עושה פה? אם את מדברת רומנית, איך את הגעת להנה? אז אני אמרתי לו שההונגרים נכנסו אלינו, וההונגרים עזרו אותנו לגרמנים. ודרך זה, כל המשפחה שלי נשרפה. היו לי אחים ואימא, וכולם נשרפו שם, שרפו אותם. אז הוא אמר לי, תהיי שקטה, הכל יהיה בסדר. והוא רשם את המספר שלי, ואני נורא נבהלתי שהוא רשם את המספר שלי, כי באותו הרגע שהוא דיבר איתי, אני לא עברתי, עמדתי איתו ודיברתי איתו. ומי שלא עבר, נכנס למחנה, אז היה עומד על ארבע, היה מקבל 25 על הישבן עם חבל רטוב, ועם ידיים למעלה על הברכיים, היה עומד כל הלילה עם ידיים למעלה ועל הברכיים. כל הלילה לא קיבלה לו אוכל. ולא שום דבר. עד הבוקר חייל שמר אליה. בבוקר משם היא יצאה לעבודה, עבודה קשה, עבודה פעל. כשחזרנו למחרת מהעבודה, פתאום האוברהאוזרים, הקצינה שהייתה מקבלת תמיד את הדיפטימיה, שומרים, קוראת את המספר שלי. אנחנו היינו 50 בחורות בקבוצה, שעבדנו ביחד כל הזמן. אבל אני לפני זה הייתי מסודרת בצריפים אצל הגרמנים כדי לנקות להם, כי הייתי צעירה והייתי מאוד מאוד רזה. לא הוציאו אותי לעבודה מפני שמישהו היה צריך לנקות אצלם. מישהו אמר לי שהם רוצים להשתמש בבחורות כזונות, כן? אז אני באותו הרגע ביקשתי את הממונה על כל המחנה, יהודיה, הבלוקר כזה, שהיא תוציא אותי לעבודה, אני לא רוצה להישאר פה. למה? הסברתי לה למה אני לא מוכנה ואני לא יכולה לעמוד בזה. אז היא אמרה לי, תדעי לך שאת לא תוכלי לעבוד משום שאת מאוד קטנה, מאוד רזה ומאוד צעירה. אמרתי, לא אכפת לי אם למות, אז אני אמות בחוץ ולא בפנים. העיקר יצאתי לעבודה. כשהגענו בחזרה מהעבודה בקשר לנעליים, האבר הצדרים קרא את המספר שלי ואני יצאתי מהשורה. והבחורות היו נורא במתח, כולם. כולנו היינו אחד. עם הקאפו ביחד, ולקחו אותי לחדר. החדר הזה היה עמוס עם כל מיני בגדים חמים. אז היא אומרת לי בגרמנית, והקאפו היא מתרגמת לי בהונגרית, תוריד את הסמרטוטים מהרגליים. אמרתי, זה לא סמרטוט, זה נייר.
זה היה קשור עם חבר מסביב. עורבתי את הנייה מהרגליים, היה רטוב כישר לי, היה בוץ. היא נתנה לי זוג נעליים. נעליים היו עם פרווה בפנים. נתנה לי סמרטוטים לזה, ברגליים. וראתה שאין לי על הראש שום דבר. קור כלבים, שלג, אז היא נתנה לי חתיכת בד על הראש כדי שלא יהיה לי קר. ואני מרוב התרגשות נפלתי על הברכיים ונשקתי לה את הידיים. אז היא החזיקה לי את היד והסתכלה אליי דוקטור בעיניים. אז היא אמרה לי, עכשיו יהיה לך טוב. וחזרתי בחזרה, כל ה-50 בחורות, 49 בחורות, חיכו לי, אני עד השאר לא נתנו להם להיכנס, עד שלא משלימים את המספר ה-50. אז היו נורא נורא מבסוטים שראו שאני יוצאת עם נעליים ביד ועם סמרטוטים. הסמרטוטים שם היו מאוד מאוד יקרים, כי בחורות הלכו עם ראש גלוי לשלי, בלי סורו. ומי שהיה חתיכת סמרטו, זה היה גם בעיה, כי גם הוא אחד מהשני. אם לא שכבת עליהם בלילה, אז הוא מחר בבוקר, ולא היה לך. תנאי, אני השתחררתי במרץ, 17 במרץ, הרוסים שחררו אותי. זה גם כן היה סיפור ארוך מאוד. 6 שבועות הם סחבו אותנו ברגל, יום ולילה הלכנו ברגל, ולא קיבלנו שום אוכל בשום מקום, לא שתייה ולא אוכל. אכלתי שלג 6 שבועות. יום ולילה הלכנו, עכשיו הגברת הזאת שדיברתי איתה, התברר שהיינו ביחד באיזשהו מקום. היינו באיזה כנסייה, ושם חילקו איזה מרק. ומי שיכל להגיע לזה, הוא קיבל. מי שלא יכל להגיע, לא קיבל. כמובן, אני לא קיבלתי. כי לא היה לי כוח להתאחר. אבל מה, הלכנו בדרך ומצאנו איזו קופסה חלודה של שימורים. והשלג נמס, נמס, ובמקרה עבר איזה סוס שהשתין בדרך. אז מהשדל שלו השלג נמס עוד יותר. אז רבנו על הקופסה הזו, מי ישתה את זה? שתינו את זה כמו מים, לא הסתכלנו מה זה. זה היה ממש נוזל, השלג נמס, ממש מהשתן של הסוס, כמו מים. ורבנו עם הקופסה, מי ישתה את זה יותר מהר? שיספיק. לכמה? היינו 800. אבל מי שלא יכל להפסיק מאמר, בדרך ירו בו מרגותו במקום, וכל הדרך יכולת לראות גופות הרוגים. אבל הם סחבו אותנו, סחבו, הם חשבו שבאותו הלילה הם יגמרו אותנו. אבל בבוקר התעוררנו באיזה מגוון שהם השאירו אותנו שם. והם הסתרפו, ואנחנו חשבנו שהרוסים כאלו, הם היו גרמנים והתחפשו לרוסים, לראות מה התגובה שלנו. ופחדנו לצאת מהבורות ומהמקומות. אז התחילו לצעוק עלינו ברוסים, תצאו החוצה. אנחנו באנו לשחרר אותם. אתה שואל על אבא שלי, על אמא שלי, אמא שלי, הייתה אסתר. ואב שלי, הוא הגיע, היא נשרפה ו... מרגע ראשון שרפו אותה, אמא אחותי ביה. ואבא שלי ואחים שלי היו ביחד במחנה עבודה. היו בדכאו. הצעירים היה לי אח בן 16, יצחק.
אח שלי הגדול הוא נמצא פה, קוראים לו דן. דן שלם. ואבא שלי שמואל, הוא נפטר פה ב-62. אני באה בי הביתה, לאותו הרחוב שהיינו בגטו. רק בית יותר למעלה מהמקום שהיינו בגטו. אבא שלי היה גר שם, ואני הגעתי ללילה עם בקיבים. מי שהביאה אותי הביתה מצ'סלובקיה, כי את ההונגרים לא רצו לתת להם בשום מקום, לא קיבלו אותנו כדי להחזיר אותנו הביתה. לא היה מקום כזה שיכולת להירשם כהונגריה. הבנות הציעו לי שהייתי איתם ביחד, הם היו צ'סלובקיה ודיברו גם הונגרית, שאני ארשם איתם ביחד, היא צ'כית, ואז אני אוכל להגיע הביתה. כך עשיתי. נרשמתי כצ'כית, ולקחו אותי גם כן. בתור צ'כית אני הגעתי בצ'סלובקיה. ומשם נסעתי להונגריה. היה איזה בן אדם מבוגר שליווה אותי כל הדרך, והוא השיב אותי לרכבת בהונגריה. והגעתי באמצע הלילה, ב-12 בלילה הגעתי הביתה, בעצם בתחנת רכבת, ושם היה בחור יהודי שהוא חיכה לעקרונות לרכבת, שהיה מביא את כל אלה שחוזרים מהמחנות. בחור הזה ניגש אליי, אני הייתי יחידה שם, ניגש אליי ושואל ממני את מי את מחפשת. ואני נורא נבהלתי, כי הרוסים, היה עוצר. הרוסים תפסו את כל אלה שהסתובבו מאחרי 12 בלילה. אז אני אמרתי לו את השם של הדוד שלי. וזה שמעתי אותו בצ'סלובקיה, הבן המבוקר הזה סיפר לי שהדוד שלך נמצא בבית. פגשתי אותו ודיברתי איתו לפי השם. והבחור הזה שואל ממני את מי את מחפשת, אז אני אומרת לו את השם של הדוד שלי. אז הוא אומר, בסדר, אני אקח אותך לדוד שלך. הבחור הזה ליווה אותי עד לבית, מהבית הוא נעלם, עד היום אני לא יודעת מי זה היה. דפקתי בדלת. קודם כל, היה מאפייה בחצר. ואני דופקת בדלת שמה, והאנשים שעבדו במאפייה, כולם חצי ערומים, רק מנסיים וצינור לבן היה להם. הם היו נורא נורא שמחים שאמרתי את השם, את מי אני מחפשת, מי זה. קפץ עליי, ואני חשבתי שזה אבא שלי, אז הוא אומר, ילדה, לא, אני אבא שלך. בואי נעיר את אבא שלך. זה מפריע. הם הלכו והעירו את אבא שלי. אבא שלי מרוב התרגשות, הוא 6 שבועות שכב בתחנת רכבת. לחכות לי, כי הבנות אמרו לו שאני לא חיה, קיבלתי טיפוס ונפטרתי בטיפוס. והוא לא איבד את התקווה, הוא חיכה לי 6 שבועות בתחנת רכבת. אחרי 6 שבועות הוא החליט יותר, הוא לא יוצא. בדיוק באותו לילה אני הגעתי הביתה. ומרוב התרגשות שדפקו לו בדלת, הוא לא ידע לפתוח את הדלת, הוא נפל מהמיטה שצעקו לו, תקום, הבת שלך הגיע. הוא היה כל כך נרגש שהוא לא ידע לפתוח את הדלת והתחיל לצעוק והתחיל לבכות. ואני, כשהוא פתח את הדלת, נפלתי עליו והוא תכף שאל ממני, איפה אימא? אמרתי, אין אימא, אין יהודית ביצחק.
כולם נשזפו. אחר כך באו הדודים שלי בבוקר, הוא השכיב אותי, היה לו שתי ספות, הוא השכיב אותי על הספה השנייה. הוא אומר, תנוחי, ובבוקר אנחנו נדבר, אבל הוא לא עזב לי את הידיים. הוא אומר, אני 6 שעות חיכיתי לך. ולא באת, ובדיוק היום בלילה לא יצאתי לתחנת הכנסת. למחרת בבוקר בא אח שלו, הדוד שלי, שהוא נפטר פה לפני 3 שנים. והוא ראה אותי, היה לי תמונה מלפני שההונגרים נכנסו. היה לי תמונה קטנה, היה לי חבר. והוא לא היה יהודי. חצי המשפחה שלו היה יהודי. הוא היה נוצרי. ולקחו אותו לחזית. הוא מהגטו, הוא רצה להבריח אותי אליהם הביתה. אני אמרתי, אני לא הולכת בלי ההורים שלי, אני לא הולכת בשום מקום. אבל התמונה הזו, ההורים שלו הגדילו את התמונה, תמונה גדולה, וזה היה אצלם על השולחן. ואבא שלי, למחרת בבוקר, אני רואה את התמונה על השולחן, אני שואלת מאיפה יש את התמונה הזו, כי אני ידעת שלא הייתה תמונה כזו גדולה. אז הוא אמר לי, מאיפה ההורים של הבחור שהיה בא אלינו כל הזמן. אז הוא גילה לי שהוא נהרג בדרך הביתה. אבא שלי ביקש ממני שאני אלך להורים שלו איתו ביחד ולבקר אותם ולראות להם שאני חזרתי, כי הם מאוד מאוד דאגו להם. אחד החיות שלו היה נשוי עם יהודי, והם מאוד מאוד אהבו את היהודים ועזרו לכל אחד. באתי אליהם ואמרתי להם שאני נורא מצטערת, אני לא יודעת אם הוא היה נשאר בחיים, אני לא חושבת שאני הייתי ממשיכה איתו את החברות. אבל אחר כך לקח עוד כמה זמן, אבא שלי לקח אותנו לבית, איפה שגרנו לפני שהכניס אותנו לגטו. הוא הכניס אותי, בדיוק אתמול בערב סיפרתי לדור, שבחצר, איפה שגרנו, בבית, כל הבתים נשארו שלמים ובריאים, כל הדירות. רק הדירה שלנו, בסוף החצר שגרנו, על יד גן הצפרי, זה היה הרוס לגמרי, כנראה נפלה פצצה על הבית. יתר הדירות היו כולם שלמים ובריאים. אנחנו בוקר אחד קמנו מהשינה והתיישבנו לכל ארוחת בוקר, ונכנס אחד האחים של אמא שלי, והוא לא הכיר אותי כי הייתי שוב פעם עם קרחת, היה לי טיפוס, ועשו לי קרחת שוב פעם. כבר הרוסים. ולא היה לי, לא היו לי שערות. והאח של אמא שלי מסתכל על התמונה, אז הוא היה אומר, מי יודע מתי ומי יודע איפה היא נפטרה. אף אחד לא יכול לדעת. אז אבא שלי אמר לו, הנה היא יושבת ממולך. אתה לא מכיר אותה? הוא אומר, לא, זאת לא היא. היה לי שר ארוך ארוך, בלונדינית הייתי. והופעתי, הייתי ממש נפוחה. נפוחה מזה שהיינו רעבים כל הזמן, וכל הדרך לא קיבלנו אוכל מאף אחד. רק היו כל מיני סמרטוטים בדרך שנכנסנו לבתים וביקשנו אוכל. הייתי נפוחה והייתי מאוד מאוד שזופה, ואבא שלי כבר קנה לי איזה מטפחת על הראש, ועשיתי לי מין טורבן כזה. אז היה במודה, שמתי על הראש שלא יהיה גלוי, כי
כי היה לי קרחת. והתביישתי. והוא אומר לי, תורידי את זה מהראש, זה משנה אותך הרבה. אני הורדתי את זה מהראש, אז הוא אומר לי, איפה השרות שלך, היפות? באתי גילחותי פעמיים, פעם הגרמנים ופעם הרוסים, פעם השנייה שהיה לי פרס. אני הייתי, שלושה חודשים הייתי באותו העיר, אמרתי לאבא שלי, נחכה. אבא שלי חיכה כל הזמן לאמא שלי, אמרתי לה, אין לך אבא לנחכות. היא לא תחזור לעולם, לא אחותי ולא אמא שלי. נחכה עוד קצת, אולי אחד הבנים יבוא. בסוף הגיע אח שלי הגדול, שנמצא פה, בחיפה. אח הקטן, הרגו אותו. לקחו אותו בדיוק כמו שלקחו אותנו. וירו בהם וצרקו אותם לאיזה... כמו כנרת. מין מים עמוקים, עמוקים, את כל הגופות. הרגו אותם אחד אחד. אחד הצליח לראות על איזה עץ, הוא נשאר בחיים. אז הוא סיפר לכל אלה שנשארו בחיים, כמחלות אחרות, שהרגו גם את יצחק. הם היו ביחד בדחר. אבא שלי היה במקום אחר, בצריף אחר. אחי הגדול היה בצריף אחר, והיותר צעירים, הקטן היה בן 16. הוא היה אחריי, אני הייתי בת 17, הוא היה 16. את כל הילדים האלה לקחו וחיסרו אותם. ירו להם וזרקו אותם לתוכה גם. אחד ביחידי שהגיע משעון החזרה, הוא סיפר לנו, לא נחכה ליצחק כי הוא לא יחזור, הוא נהרג. ערבו אותו גם כן. ואת כל הילדים האלה, הוא היה לו אומץ ותפס עץ ועלה למעלה, ככה נשאר.